דעה לא פופולרית, ואני יודעת שאני הורסת למלא אנשים עכשיו שאוהבים להתקרבן ולהגיד כמה שקשה להצליח בישראל וכמה מיסים וכמה מפילים עליי ואי אפשר להרוויח וכל שקל לוקחים לי חצי. אבל בא לי להסתכל על זה רגע מכיוון אחר, והאופטימים שפה, תשארו, אלה שגם ככה כאילו מאפים כאלה וזה, זה לא יתאים לכם, תקשיבו. ממש ממש קל להצליח עסקית בישראל, כי אין פה הרבה תחרות, זאת אומרת, אנחנו מדינה ממש ממש קטנה, כמות האנשים שיש להם אומץ לעשות כל מיני דברים היא ממש בודדה. לצורך העניין, אם אני משווקת, אני יכולה להגיד שאני מהמשווקות היחידות בישראל, שאשכרה היה להם אומץ לחשוף את העובר משאב שלהם, לצלם את עצמם כשהם בהתקף חרדה, כשהם בוכות, כל מיני דברים כאלה שגרמו לי באמת למשוך תשומת לב ולהיות פה משהו שונה. עכשיו, זה ייצר פה דמות, מותג, שאני יודעת שזה ישנה שאני אף על עצמי, אבל זו האמת, אני מודעת למה שעשיתי ולמי שאני, מותג שאין לו תחרות. זאת אומרת, יהיה מאוד מאוד קשה להתחרות עם זה. הבן אדם הבא שישתמש באותם טריקים שיווקיים שאני עושה ודברים כאלה, הוא יוכל להשתמש בזה, אבל אני כבר פרצתי דרך, זאת אומרת, אספתי את כל הקופה מהפירות שהדבר הזה הביא לי. אז אני רוצה שתסתכלו על זה רגע בצורה שונה. לפני שאתם מקשיבים לכל אנשים שאומרים לכם שקשה בישראל ומלא מיסים וזה, אפשר גם לנהל את העניין של המיסים, בסדר? תאמינו לי שהמיליונרים והעשירים הגדולים של מדינת ישראל לא משלמים מיסים כמו השכיר הפשוט שמשלם על כל שקל שלו כנראה חצי. אנשים שיודעים לנהל את המיסים עושים את זה נכון, אבל שוב, זה לא הפואנטה. אני רוצה שתסתכלו על היתרונות של מה זה לפתוח עסקים ולהיות מותג במדינה הזו. בקושי יש תחרות, בקושי יש אנשים שיש להם אומץ לעשות דברים, אז בן אדם שהוא מגיע עם קצת יותר אומץ כמוני, פשוט משתלט פה על כל השוק של השיווק. אני יכולה להגיד לכם שאני לא מכירה הרבה אנשים שמגיעים למספרים של עוקבים, צפיות, לקוחות, לידים, כמו שלי יש אורגנית. אורגנית זה אומר שאני לא מוציאה כסף על פרסום, ואז הדבר הזה חוסך לי בעצם מלא כסף בעסק. עזבו שאתם מדברים על מיסים שלוקחים לכם הרבה, שהמדינה לוקחת לכם הרבה. אתם יודעים כמה בעלי עסקים מוציאים על ממומן, על פרסום, כדי שישימו לב לקיומם, שבואו, בינינו, יש לנו מדינה כל כך קטנה, תעשה משהו קצת שונה ויכירו בקיומך. זאת אומרת, אין פה איזה משהו, זה קלה שמתחתנת, מזמינה את עומר אדם ורוקדת איתו על החופה שלה, נהיית ויראלית. אז כאילו, באמת, לא צריך לעשות דברים שהם כל כך מטורפים בשביל להיות ויראלים פה במדינה. עכשיו, למה זה יתרון בשבילכם, שמלא אנשים חושבים שקשה פה? מלא אנשים לא נכנסים למשחק מלכתחילה, לא נכנסים למשחק העסקים, היזמות, השיווק, ההכרה, הפרסום, כי הם חושבים שזה כל כך קשה, ומכניסים לעצמם כל הזמן רעל לראש, מחדשות ומהרדיו ומשפחה ומאנשים שלא מבינים בכלום, ולא נכנסים למשחק. כשיש פחות מתחרים במשחק, יותר קל לנצח במשחק. נכון שזה הגיוני עכשיו שאני מסבירה את זה ככה? אני יודעת שאני מגיעה פה עם גישה קצת שונה וגישה לא מתקרבנת, אבל הנה עובדה, החוסר קורבנות הזו, זה מה שהביא אותי להצלחות שהגעתי אליהם. אני ממליצה לכם לאמץ את זה גם, אני ממליצה לכם להבין שנכון, הכי קל לברוח לעשות הברית ולהגיד שם יותר קל לעשות כסף, אבל שם גם יש לכם תחרות אחוש עמודה, שם יש לא משווקת אחת כמוני כמו בארץ ישראל, אלא 200,000 כמוני. בגלל זה אני חושבת שקודם כל אנחנו צריכים להצליח בארץ ורק אז לעבור לגור לחול, וזה לא מאהבת ארץ ישראל או כי אני איזה פטריוטית, אני סך הכל מסתכלת על המספרים בצורה הגיונית וחיובית ואופטימית ומוצאת את היתרון שבלגור פה, לא רק את החסרונות.